מצב אנשים כאן אוברקיל, והיום אני פתיחת סרטון, לא ממש פתיחת סרטון, זה אנבוקסינג ראשון, לא היה לי מה לעלות, אז והעכבר שלי הגיע, אז יהיה אנבוקסינג. זה עכבר שהזמנתי באיביי באיזה 50 שקל, לדעתי הוא עכבר יפה. שנייה, אני אוריד את המצלמה, שנייה אני אחזור אליכם. מי שהביא לי את העכבר היה כל כך קמצן שהוא לא הביא לי את הקופסה עצמה גם. טוב, לא נורא. העיקר העכבר. וואי. ובוא נוציא את העכבר. העכבר נראה ככה, הוא ממש יפה לדעתי. יש לו כבל כזה נעים כזה, והוא בצבע כחול. והוא ממש מתאים ליד, נוח. ממש נוח ליד. לא יודע. ויש לו, נכון, כאן, זה זוהר. ובצד כאן זוהר. ונראה לי גם כאן, אני לא בטוח. והוא ממש גדול אבל נוח. טוב, בוא נראה אותו בפעולה. אז חזרתם לראות אותו בפעולה. סתם. תסתכלו איזה יופי. נכון, ראיתי איך הוא עובד, והוא משנה כאן צבעים. הוא לפעמים משנה לסגול, ורוד, ירוק. הנה עכשיו הוא סגול. עכשיו הוא כחול, תחילת, ואז הוא ירוק. קיצור, הוא משנה צבעים. כאן בצדדים יש גם אור. כאן יש אור. כאן, בואו אני אגיד לכם. כאן יש לי דאבל קליק, נכון? במקום ללחוץ פעמיים כאן, אני לוחץ כאן וזה עושה פעמיים כאן. וככה אני יכול ללחוץ מהר וזה ממש טוב. DPA, זה המהירות של העכבר. כאן יש לי כפתורים שאפשר לעשות במשחקים, נגיד זה מתין, לא יודע מה, סכין, כמו ב-Call of Duty, כל מיני. ותודה שצפיתם, כאן היה אוברקיל, יאללה ביי.